אני רוצה חשבון נפש, אני רוצה לדעת את כולם שיעמדו לדין, שאף אחד לא יחקור את עצמו. אני רוצה את הרמטכ"ל, את ראש השב"כ, ואני רוצה את אלוף פיקוד דרום, את אלוף פיקוד מרכז. אני רוצה אותם בחקירה לדין, אני לא רוצה אף אחד מתוך הצבא שיחקור את עצמו. זה מה שאני רוצה. אני רוצה לדעת למה באחד בלילה חליבה באילת לא מרים טלפון לראש הממשלה ואומר לו הולכים לתקוף אותנו. אני יותר רוצה לדעת למה ראש השב"כ משקר ואומר, ראש השב"כ משקר ואומר הורדתי צוות תקילה לדרום, ויושב רב פקד באזור הדרום במשטרה אומר לא היה שום צוות תקילה. אני רוצה לדעת למה לא הוציאו את חיילי גולני, למה אמרו להם תזוזו מהגדר. אני רוצה לדעת למה לחמאס, הנאצים הללו, יש סרט שבשעה 5:45 שהשמש לא זרחה הם תוקפים את אוגדת עזה, ולמה הצבא אומר שב6:30 בבוקר תקפו אותנו. אני רוצה לדעת למה חיל האוויר לא עלה ב6:30 באוויר עם המטוסים שלו, למה רק ב1:45 עלה המטוסים עלו לאוויר. אני רוצה לדעת למה לא דיווחו לשר הביטחון גלנט. זה מה שאני רוצה לדבר, שיסדרו את הדברים האלה, ואל תדבר איתי כרגע על ימין ושמאל ושמאל וימין, זה לא מעניין אותי. אני רוצה תשובות, אני רוצה תשובות למה לקחו לרפי אוחיון משדרות, למה לקחו לציוד ההזנה שהוא הזין לחמאס. אני רוצה לדעת למה הרס"רית ב8200 אשת קבע שדיווחה שנה מראש בחומת יריחו ואמרה שהולכים לעשות את מה שעשו לנו, למה חליבה אמר אם תגידי את זאת פעם נכניס לך לכלא.